ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה. כאן שואלים בעלי המוסר, ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה? בטח שהם יצאו מלפני משה. וכי אחד הם היו שיצאו מלפני משה. אם הם היו לפני משה, אז פשיטה שהם יצאו מלפני משה. לא יכול להיות שהם היו לפני משה ויצאו מלפני דוד. הם היו לפני משה, אז יצאו מלפני משה. אז מה זה ויצאו כל עדת ישראל לפני משה? אומר, רבותיי, כתוב בספרי המוסר, אמר את זה פעם, הרב שבדרון, עליו השלום. אומר ככה, אתה יודע מה זה ויצאו כל עדת בני ישראל לפני משה? בן אדם שהיה בסרט, בן אדם שהיה בפאב, בן אדם שהיה בקולוסיאום, בן אדם שהיה במועדון לילה, מועדון בוקר, מועדון צהריים, אני יודע, בכל הבלבולי מוח האלה, כל המקומות האלה שמפוצצים לך את המוח, עם מנורות זזות, עם עשן, לפעמים אני נמצא בחתונות, ואני רואה את האורות האלה הזזים, אנשים שנים על זה כסף, ונשרף לי העיניים. ואני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, רק קח מפה את המוות הזה. עשן ומנורות ופליקרים ולא יודע מה, וכואב לך הראש. ואנשים קופצים, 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 כמו פופקורן. מה ההנאה פה? זה ג'ננה כזאת? זה חתיכת בית משוגעים. שמישהו יוצא, רבותיי, מתוך סיבה כזו או אחרת, מתוך פאב, מתוך קולנוע, איך הוא נראה? אתה קולט מאיפה הוא יצא. צעקות, מכות, בלבולים, שריקות. שנגמר סרט, שריקות, זורקים פחיות, זורקים זה, צועקים, צועק ולא נענה. רעש, וישמע אחריי כל רעש גדול. אז אתה מבין מאיפה הם יצאו, אתה רואה איך האנשים, יש אנשים אחרי סרט יוצאים, היה רואי איזה סרט קראתה. וואלה, אם מישהו בא עכשיו, הוא בטוח שהוא נהיה ברוסטי פשוט, אם מישהו בא לפניו הוא מפרק אותו. זה השפעה של סרט, אין מה לעשות. יש אנשים, מישהו סיפר לי, אני לא יודע מה זה, ברוך השם, הוא סיפר לי שפעם היה בטלוויזיה תוכנית שקראו לה מהיר ועצבני. אמרתי לו, מה זה? ואני לא יודע, זה אחד היה נוסע כמו משוגע. הוא אומר לי, הוא עלה לאוטו, אחרי הסרט הזה, חברה שלו הייתה נוהגת, אומר לו, כמעט עשתה תאונה, תרדי, תרדי, משוגע. אתה חושב שזה לא משפיע? באבו אבו זה משפיע. כל סרט משפיע. כל ראייה משפיעה. כל התכנסות משפיעה. איך? תלוי. בין לטוב, בין למוטב. איפה היית? רבותיי, ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה, פירושו של דבר. כל מי שראה אותם ברחוב, אתה יודע מאיפה אלה יצאו? ניחוש אחד. אלה היו בשיעור תורה של משה רבנו. תראה לכם נראים, כל אחד. מה קרה? כולו אומר כבוד, הוא היה בשיעור תורה. הוא נראה אחרת. הוא קיבל משהו, הוא קיבל איתו איזה מטען רוחני. הוא הולך עם זה הביתה. הוא הולך להעביר את זה הלאה לילדים שלו, לבית שלו. הוא הולך לחיות עם זה, הוא הולך לשמוח עם זה, הוא הולך להיות מאושר עם זה. רבותיי, אחת הבעיות של בני האדם, הם אינם מבינים שתורה זו מתנה.